פה משמאלנו, מה זה? פלמינגו. הפלמינגו התחילו להגיע לארץ בכמה שנים האחרונות, ועכשיו אנחנו מגיעים גם לדיפלה. אולי בזכות השיקום שהתחלנו, הם מרגישים שהתנאים פה עומדים להשתפר, אז הם גם רוצים לקחת חלק בחגיגה. זה מחזה מרהיב שהוא מתאפשר בעקבות הפריצה של הסכר המערבי. זה מין שהוא צריך את התנאים שלו, התנאים של מים רדודים, תנאים ביצתיים, ולא תנאים של מים עמוקים כמו בריכת דגים. כל המקום הזה נקרא הדיפלה. דיפלה בערבית זה הרדוף. המקום הזה של חיבור שפך נחל עם נביאות מרמת מנשה וביצה שניזונה ממי תהום מהכורכר, זה אזור נדיר, אין דברים כאלה. זה המקום היחידי בישראל שהחיבור האלה של התופעות מתרחש. האזור הזה של הדיפלה הוא אבן שואבת לעופות נודדים. אנחנו רואים פה את החסידה השחורה, קפנים, ברווזים, חופמאים, ממש חגיגה של עופות מים. לכל עונה יש את המאפיינים שלה, של מים עמוקים, מים רדודים, משטחי בוץ. מה שחשוב שאנחנו נעשה כמדינה שגם חתומה על אמנת המינים הנודדים, שאנחנו נאפשר את מגוון בתי הגידול שיאפשרו לכל מין לקבל את התנאים בזמן שהוא צריך. אנחנו עכשיו ממש בשפך הנחל לים. זו הנקודה שבה הים והנחל נפגשים. במשך עשרות שנים האחרונות המקום הזה היה חסום, לא היה קשר, הים לא פגש את הנחל. אנחנו אומרים שכל הנחלים זורמים לים, חוץ מנחל דליה. זה חלק מהבדיחה המקומית של הפרויקט. היה פה סכר שלם שנפרץ בשיטפון. כל החומר הזה זה חומר חדש שהמדגה מביא כדי לסתום מחדש את הסכר. השיטפון פה גלש מעל הסכר, שטף אותו ולמעשה פרץ אותו. ולכן עכשיו אנחנו רואים את כל הזרימה היפהפייה הזאת, את המשטח, כי מפלס המים ירד. אם הסכר היה קיים, היינו רואים פה מין בריכה כזאת שנראית כמו בריכת דגים. יש פה ממש להקה של דגיגי בורי, עומדים פה בצד, מחכים שהזרם טיפה ירד וייכנסו פנימה. אם הסכר היה עומד על כנו, הם לא יכולים להיכנס לתוך הנחל. אנחנו מבינים שהסכר הזה הוא לא פה סתם, הוא נמצא פה מכיוון שהוא משרת תכלית מסוימת, שאיבה של המים. ולכן אנחנו עובדים יחד עם הקיבוץ ויחד עם אגודת המים על מנת לחשוב על חלופות. איך אפשר לקבל את אותה תכלית, אבל באמצעים אחרים. כי זה אמצעי פרימיטיבי, אמצעי ששנים רבות ככה נהג, אבל זה לא מחויב המציאות. אני אבי אוזן, אקולוג בתי גידול מימיים, באגף הסביבה של חטיבת המדע של רשות הטבע והגנים. אחד הדברים שאני חייב לעשות בתפקיד שלי זה לשקם בתי גידול שנפגעו, לשחרר מעיינות. כל האזור הזה היה אזור ביצתי. בעבר, איפה שהיו ביצות ולא הצליחו להפוך את השטח לשדה חקלאי, הפכו את השטח לבריכות דגים כדי להוציא ממנו כלכלה. הביצה היום היא לכודה, היא נמצאת ממש בלב של מדגה פעיל, שהמדגה הזה גם שואב מתוך הביצה וגם פולט את המי המדגה בחזרה אליה. פלט של מי מדגה מכיל חנקן וזרחן, ואז הביצה, חלקים גדולים ממנה הם למעשה חלקים מתים. הסכר הזה הוא מלאכותי, הוא לא היה פה, מנתק בין שפך נחל דליה לבין המעלה שלו, ולא מאפשר את החיבוריות ואת הקשר שכל כך נחוצים לנחל בריא. והדגים שלנו קצת קשה להם להתמודד עם הפלים. זה מהווה נתק אקולוגי, ובין השאר, אחת מהמטרות שלנו בפרויקט הזה של השיקום זה להסיר את החסמים האלה, חסמים הידרוביולוגיים. אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להפוך את הסכר הזה למשהו שהוא בנוי באופן יותר טבעי, שהוא יוכל גם לשרת את המטרה של השאיבה, אבל גם לא לייצר את הנתק הזה, כדי לאפשר את החיבור בין המעלה למורד. פה ראיתם סייפנים כבר? אני פה. קדימה, אתה רואה סייפנים, כל הלהקה זה סייפנים. אתה ממש יכול לדמיין איך האדם הקדמון שחי פה למעלה, במערות קברה, זה הנוף שהיה רואה, רכס כורכר שהיה יורד לתוך ביצה, וכל האזור הזה היה כמו מעין דלטה כזאת. אנחנו במרכז הארץ, אחת התשתיות הכי משמעותיות, כביש החוף, ואם אתה שנייה מתעלם מהדבר הזה ומסתכל לשם ולשם, אתה אומר בוא, אני בטבע ואתה גם צודק, כאילו הרכס כורכר הזה, מעבר לזה שהוא מושך אליו הרבה מאוד מטיילים, הוא מחזיק גם עושר ומגוון מיני צומח גדול מאוד. מה שמאוד בולט פה, מכיוון שהאזור הזה מיושב כבר אלפי שנים, זה האינטראקציות בין האדם לבין הטבע. ורואים שכמעט אי אפשר לנתק, בעיקר במקומות האלה, בין מה שנקרא שמורת טבע, לשימושים האנושיים שסובבים אותו, ובתוך המציאות הזאת אנחנו צריכים להתנהל. אני אורי שפירא, אני אקולוג מרחב כרמל ברשות הטבע והגנים. פרויקט שיקום הדיפלה התחיל לפני 3 שנים. אין כמעט עוד בתי גידול כאלה כאילו בארץ של מים מלוכים שעומדים ככה רדודים בשקע כזה עם הצמחים האלה, זה מופע שלא רואים הרבה, מרשים. גם תראו כמה המים צלולים.
קודם כל המוטיב הוא שיקום אקולוגי, לשמור על הבתי גידול אחים שבארץ נמצאים בסכנת הכחדה. חלק מהם או רובם חקלאים בדרך זו או אחרת, או כקרקעות כבדות לגידולי שדה, או כמדגים, וחלק פשוט פיתוח. במציאות של 2024, זה ברור לגמרי שבלי לרתום לסיפור הזה גופים אחרים ואת השכנים שלנו, אז זה לא עובד. בואו ננסה טיפה להיות בשקט, כי כרגע כשהגענו לפה קצת החרדנו את העופות, ניתן להם כמה דקות שינסו לחזור ואנחנו נוכל לראות את כל החופמאים שמנצלים את משטחי הבוץ האלה שאתם רואים שנחשפו. החלום שלי הוא שעדיף לדרומי ייצאו מתוכו מתת הקרקע, מים צלולים, יהיו במים מינים טבולים ומינים צפים כמו נופר. פעם הם היו גם פה, אבל הם נעלמו בעקבות הזיהום. המים יעברו בזרימה מעדיף לדרומי לשפך נחל דליה, יצטרפו למים של נחל דליה ויזרמו לים. כל המערכת הזאת תהיה מקושרת, תדבר אחת עם השנייה, מינים יוכלו לעבור ממקום למקום, להתפתח, וככה בכל עונה המקום הזה ייראה אחרת, עם איכות מים טובה, שתאפשר את המגוון הביולוגי. ואני מאמין שבעזרת רצון טוב ויצירתיות, אנחנו נצליח להגיע לשימור של השמורה לטובת האינטרס של כולם. אנחנו נוכל להשיב את השמורה הזאת למעגל של נכסי הציבור.